ירי ללא הפסקה בלוד. ודיה אבו סלאמה, בן 18 מרמלה, נורה למוות אמש בכפר דאמש שבין רמלה ללוד. כמעט במקביל, צעיר בן 20 מלוד נפצע באורח קשה מירי. לפי הערכת המשטרה, מדובר בשני אירועי ירי על רקע פלילי. מצטרף אלינו ג'מאל אבו סיאם, חבר מועצת העיר לוד. שלום לך, ג'מאל. שלום וערב טוב. אתה יודע עוד פרטים לתת לנו על מקרי הירי האלה בסוף השבוע האחרון? לצערנו, אנחנו עדים בתקופה האחרונה להרבה אירועים של ירי, וכתוצאה מאלה גם מגיע לרצח. דבר שהוא מאוד מזעזע, וזה מאוד מדאיג את החברה הערבית, במיוחד בלוד, כי זה עבר כל גבול. ואני אומר כאן שדי נמאס לנו מכל ההתנהלות הזאת, מהחיים האלה, כי כבר אנחנו מאבדים הרבה אנשים, הרבה בתים נהרסים, הרבה אמהות בוכות, הרבה משפחות מתפרקות, בגלל הקלות יד הזאת והמדיניות של בתי המשפט שמשחררים את הרוצחים, תופסים אותם, המשטרה עושה את העבודה, למרות שיש קצת בעיות על המשטרה, אבל נגיד שהרוצח מגיע לכותלי בית המשפט ומשם הוא משתחרר הביתה בגלל המדיניות הקלוקלת של מערכת המשפט והמערכת המדינית, שהכל חייב להשתנות במיידי כדי שהדברים האלה ייפסקו במייד. כשצריך לומר, ג'מאל, אנחנו מדברים על יותר מ-50 נרצחים בחברה הערבית מתחילת השנה, וכשמדברים על משילות והחזרת המשילות, מדברים גם על כל סוגיית הנשק הבלתי חוקי. אתם רואים איזשהו שינוי בעניין הזה מצד המשטרה, מצד המשרד לביטחון לאומי, בתפיסה של נשקים בלתי חוקיים במגזר? צריך להגיד לך שהכמויות של הנשק בתקופה האחרונה הם אולי הכפילו את עצמם, הם לא שילשו את עצמם. כאילו שהאנשים עושים היום דווקא נגד כל האמירות של השר לביטחון לאומי, והדברים בכלל לא הולכים לכיוון שזה ייפסק או שזה ייגמר. יש כמויות נשק מטורפות בתוך החברה הערבית, שהם לא מגיעים אליהם ולא תופסים אותם, וגם שעושים את החיפושים לא עושים אותם כמו שצריך, וזה עדיין ממשיך, וזה ממשיך להשתולל. יש הרבה ייבוא מהשטחים ומירדן, הברחות וכאלה ואחרים, וגם גניבות מבסיסי צבא, שיש גם יד משתפת פעולה בתוך הבסיסים שנותנים אפשרות שיגיע הנשק הזה לידי הפושעים וגם לידי אנשים שעושים מתעסקים בטרור. לך יצא, ג'מאל, לפגוש את השר לביטחון לאומי בן גביר, כי הוא סייר בלוד בשבוע שעבר. לא יצא לי, כי אני בעניינים אחרים ואני מטפל בדברים אחרים, אין לי זמן עכשיו לפגישות האלה. אולי שנראה שהבן אדם יש לו את באמת, הוא בא כאן לטפל בפשיעה במגזר הערבי, אני אפגש איתו, וגם כל המנהיגים בלוד ייפגשו איתו. בינתיים אנחנו לא רואים את זה, רואים רק הכל פרופגנדה, הכל פרסומות ודיבורים וקשקשתה, אנחנו רוצים דברים בפועל, בשטח. אם הוא לא ילך לחברים שלו בכנסת ויגידו, חבר'ה, אנחנו כאן חייבים לשנות את המדיניות החוקתית, לשנות את החוק. כל אחד שנתפס על אירוע כזה, לא משחררים אותו בית משפט אחרי יומיים, אלא הבן אדם הזה נעצר מנהלית 40 יום, 50 יום, חודשיים, עד שהדברים כאן יתנהלו בצורה אחרת, אנחנו לא נוכל לפגש עם אף אחד. אני אגיד לך, הציבור הערבי במדינת ישראל מרגישים שאננות וכיף להם, הכל כמו שצריך, הם יודעים ובטוחים שמערכת המשפט תשחרר אותם, לא תקפיד עליהם ולא תעשה להם שום דבר קשה. כי הם מרגישים בנוח. היום אני אומר לך, כן. מערכת המשפט והמערכת החוקתית במדינת ישראל נותנת הרשאה לפושעים להמשיך את הפשע שלהם ולא להפסיק. הם מרגישים בנוח, מרגישים בטוח. במקומות אחרים, בשטחים אני אגיד לך, שזה לא רחוק מאיתנו, במקרה רצח לא נגמר, מתייחסים אליו כמו פיגוע. פה כל דבר מאפיינים אותו, או טרור או פלילי. בשטחים, בירדן, במצרים, אין טרור ואין פלילי. הכל, כל מקרה של רצח הוא מקרה חריג מבחינת החוק, מבחינת המדינה, ומטפלים בו עד שתופסים את הרוצחים ועוצרים אותם, ונשארים מאחורי סורג ובריח, או אפילו גם מוצא להורג. כאן הדברים הם מתנהלים בצורה אחרת. כאן החוק נותן להם את האפשרות שיתנהלו בצורה חופשית. אתה אומר, ג'מאל, דברים... יפריע להם. ואני אומר לך... אתה אומר, ג'מאל, דברים כל כך חשובים וכל כך נכונים על מערכת החוק כאן בישראל, שחשוב שיעודדו ושישמעו. אני חייבת לסיים את הרעיון, אבל תודה רבה שעלית אלינו ואמרת את הדברים החשובים האלה. ג'מאל אבו סיאן, חבר מועצת העיר לוד, תודה. תודה לך. ערב טוב. ערב טוב.